אנטישמיות היא לא שנאה של יהודי עם קרניים על הראש. אנטישמיות היא הצורך הפסיכולוגי שיש כמעט לכל בן אדם להצביע על מישהו שאשם בכל הצרות שלו. הכל בגללו. הכל בגללו מתחיל כבר בגן הילדים. זה ממשיך דרך הכיתה והצבא, שם כולם שונאים ביחד מישהו שלא עשה להם כלום. זה גדל לקבוצות עדתיות או דתיות, ונגמר ברמה הגלובלית, שם העם היהודי הוא האשם בצרות של כולם. הכל בגללו. זה התפקיד של היהודי בחברת העמים כבר לפחות 2000 שנה, ואין שום סיכוי שזה ישתנה. אם תוקף אותך חיידק של מגפה שחורה, זה בגלל היהודי. ואם תוקף אותך רוצח מוסלמי, זה בגלל היהודי. הוא האשם. בגללו כל הצרות. אנשים לא אוהבים להתמודד עם הבעיות שלהם. הכי קל למצוא גידול ממאיר, היהודי, ולעקור אותו. בגללו כל הצרות. אשמת היהודי. צריך לפתור את הבעיה של היהודי. מתוך הפסיכולוגיה הזאת נולדת התופת של הקיום היהודי. בחיבור בין הפסיכולוגיה לתופת נולד הצורך במדינה עם זהות יהודית. מדינה שתחטוף את הכל בגללו ותגיב לו כמדינה במקום כאוסף של יהודים בודדים.